בשבוע שעבר הודתה הולנד כי העבירה כספים לארגוני זכויות אדם שמעורבים בטרור. כספי משלמי המיסים שלה הגיעו לארגון פלסטיני בשם איגוד ועדות העבודה החקלאית, שבו עבדו שניים מהחשודים ברצח של רינה שנרב, זיכרונה לברכה, שנרצחה בפיגוע לפני כשנה. מאז 2016 מתריע מכון המחקר NGO מוניטור ומעביר דוחות לממשלות אירופה על הכסף שיוצא מכספי משלמי המיסים ומגיע לארגוני זכויות אדם מפוקפקים. הארגונים האלה קשורים במישרין או בעקיפין לארגוני טרור, בין השאר לחזית העממית לשחרור פלסטין, ארגון שהאיחוד האירופי בעצמו מכיר בו כארגון טרור. נקודת הרתיחה הגיעה בדצמבר 2019, כשעצרו את רוצחי רינה שנרב, זיכרונה לברכה, ילדה בת 17 שכל חטאה היה שנולדה יהודיה. חמישה ממבצעי וממתכניני הפיגוע היו עובדים רשמיים של ארגוני זכויות האדם שמממנות ממשלות אירופה והאיחוד. אחד מהם, סאמר ארביד, היה מנהל הכספים של אחד הארגונים. אז הודתה הולנד כי הכספים שלה מגיעים למטרות טרור והקפיאה את המימון עד לבחינה מחודשת של הנושא. הבעיה החמורה היא שבשבע השנים האחרונות העבירה ממשלת הולנד לעמותת הטרור הזו למעלה מ-20 מיליון יורו, והיא לא היחידה. ממשלות אירופה מעבירות מיליונים לעמותות טרור שמתכסות באצטלה של עמותות זכויות אדם. בינתיים, ההצהרה של הולנד היא רק טיפה בים, כי האיחוד האירופי ממשיך את מימון הטרור הזה. ביחד איתו, ממשלות רבות באירופה שדם יהודים הוא הפקר בעיניהן. ממשלת ישראל, משרד החוץ והמשרד עניינים אסטרטגיים חייבים להתעורר. הזרמת הכספים הזו חייבת להיפסק. אם לא ינקשו את העשבים השוטים האלה עכשיו, בהמשך הם יגבו קורבנות.